יש ערימה של חבר'ה על הדשא, אני דברים כאלה מחפש, בנים בנות ביחד זה יפה ש... יש אומץ לפעמים להתערבב, שרים שירים ומביטים למעלה, ענן שם בירח מסתבן, חושבים במי להתאהב הלילה, אם קירו כזה קצת מעצבן. מתחת לראשי מונחת ירך, ועל בטני צרור טלטלי מוטל, בלט יוצאות ידיים אל הדרך, ומסלולן ארוך ומפותל. גומרים לשיר ומקשיבים רוב קשב, בינינו מתפתלות לחשושיות, יש הסתננויות בתוך העסק, כי יש פה כל מיני גבשושיות. כיוון שתרדמה עליי נופלת, שואל האם אצליח לאתר של מי היד אשר עליי זוחלת, ואת גופי הופך את לבסנתר.